היי לכולם, וברוכים הבאים לערוץ נועם סלם. כמו בסרטון אני הולכת להראות לכם בייבי בורן תינוקות. אז בעצם ככה זה נראה מאחורה וזה היה מקדימה. בעצם אנחנו נפתח את זה ונגלה איזה בובה יש לנו. יש קצת שלבים, תהליכים, אוקיי, אז עכשיו אני פותחת את זה. אני אחזור עליכם שאני אפתח. אוקיי, אז גם הבאתי על הדרך מספריים, כאילו היו לי פה. עכשיו אני פותחת את זה. מי שלא יודע מה זה בייבי בורן, זה סוג של קופות כאלו של תינוקות, קטנות וחמודות. אז הגיע לחנות, אני ראיתי, ופשוט קיבלתי 100 בסליר שלא לעובד ו101 רצועים. אז פשוט לא נשמע לכאן עוד. זה ממש הרבה, מציע לכם לקנות. בואו נראה, אני אתן לזה הפעם ציון מ-1 עד 10, שבטוח אני ממליצה לכם לקנות. כי זה בטוח הולך להיות מוצר מצוין, אז אני מציעה לכם ממש לקנות. מי שלא קונה אז לא חייב, אבל אני מציעה. אוקיי, אני מציעה. אוקיי, יוצאתי. קיבלנו פה פתק כזה. טוב, וזה המתנה. אוקיי, עכשיו אני אפתח את זה. אני אפתח את זה כמו שעם הסרט, יש פה סרט כחול. יפה. עכשיו אני פותחת את זה. אוקיי, אז פתחתי את זה ויצא לי תינוקת בצורת פרפר, ככה. יש פה פרפר כזה, פרפרי, מחופשת לפרפר. עכשיו נוריד לה את זה. היא ממש מתוקה, אוי איזה מתוקה היא, תראו. תראו לי מתוקה. יש לה טיטול, וזה ממש מגניב שאפשר גם להוריד, אבל אני לא רוצה. היא כזאת די גדולה, יש לה ראש כזה, זה כאילו הראש שלה וזה. בואו נראה. יש לנו פה את המדריך, צ'קליסט וכל מיני משחקים כאלו ובחירת שמות. הנה יש פה, לי נראה לי יצא את זאתי. אוקיי, אז כן, זה המדריך וזהו, זה המדריך. עכשיו בואו נראה אם יצא לי בת או בן, כי יש פה שקית עם הפתעה, אני בטוחה שזה בקבוק שאשתו חמודה שלי. מאוד אהבתי את זה, לא יודעת למה, זה ממש חמודי, מגניב, מתאים כמעט לכל הגילאים. אוקיי, אז יצא לי בת חברים, וזה הבקבוק שלה. אוקיי, עכשיו, תראו, גם מה שאהבתי, אתם רואים זה? אז זה יכול להיות או משטח שלה או מיטה שלה. עכשיו, אני שנייה אבקש מאמא שלי משהו, שתביא לי מים, כוס עם מים, שנוכל שהיא תפתח את העיניים, אז אני אחזור. אוקיי, אז מביאים לי את הכוס עם המים. כן אפשר דווקא להוריד את זה ולהחזיר כי זה סקוץ', אבל אני לא רוצה להוריד את זה. אוקיי, עכשיו אני קיבלתי את המים. הנה, יש את המים. לא חמים, פשוט קרים, שאני הולכת פשוט לשים טיפה על האצבע. שמתי. עכשיו, בגלל שאפשר לראות שהעיניים שלו סגורות, היא עוד לא נולדה, אז אני אטיל על זה קצת מים ויתחיל להוריד לה. וואי, זה ממש מגניב. אז בגלל שזה אני רוצה שהתהליך יהיה יותר מהיר, אז אני פשוט מכניסה לה את זה שלה לשם, את הראש. אני לא רוצה להסתבך עם זה. אוקיי, אני אקח את השקית כי אין לי כל כך דברים פה. לא הבנתי פה מוטיבות והכל. זהו, נהרס לה הטיפול, זהו. עכשיו אני מנגבת אותה. יצא די חמודה, הייתי אומרת. הנה העיניים שלה. כפי שאתם יכולים לראות, נהרס לה קצת הטיטול, אבל זה לא נורא. עכשיו אני רוצה שנעשה קטע משחק מה זה יפה. קודם כל ניתן לה קצת לשתות. אוקיי, אני אשים אתכם פה, ככה תראו. רגע, אוי. אתם רואים מי אני פה שוכבת? עכשיו אני אביא לה אוכל, אני אמלא לה. אני משערת שצריך למלות את זה עם מים.
משערת, כמו בלול, אני נגלתי מים. עכשיו ניתן לחמודה שלנו. עכשיו אני מכניסה באמת לפה. שמעתם הנה אישות שרואים? בואו נראה אם היא עושה משהו. אתם חושבים שהיא עושה בטיטול? חמודה. טוב, היא לא עושה בחיתול, אבל זה ממש יפה. טוב, אז ואפשר כמובן אחרי שגמרתם לשחק ואתם רוצים שהכל יחזור למצבו, אפשר כמובן להחזיר את הבובה לפרפר. עיניים אי אפשר להחזיר, רק את העיניים אפשר להחזיר אם אתם מכתיבים, אבל אני הייתי צריכה להרטיב ולסרטון. אפשר פשוט להחזיר אותה לפרפר ולעטוף אותה עם הבד ככה, אבל הפוך. תקשיבו, היא צריכה להיות בצד היותר לבן, שיראו את הבד. עכשיו אני עוטפת אותה, אם תראו. עכשיו שמתי כבר את הפרפר ותשימו לידה את הבקבוק. עכשיו אני עוטפת את הפרפר. אני מנסה באמת לעשות את זה בצורת ביצה כמה שיותר. טוב, יצא לי יותר סוכריה. ואז אני מקפלת, מחזירה את זה לניילון פה. ממש מגניב, אני אהבתי דווקא. אני לא כל כך חסינה של משחקים של תינוקות וכאלו, דווקא את זה מאוד אהבתי. אז זהו חברים, אם נהניתם תעשו לייק, תרשמו ולחצו כפתור הפעמון. עד לפעם הבאה, ביי.